שלום כולם, כאן בועז פיילר, ואני כאן עם התחזית ליום שבת, החמישי למרץ 2016. קודם כל, שבת שלום לכולם. הירח היום בגדי עושה משושה למרס אחר הצהריים, יום שיכול להיות יותר אנרגטי מימי שבת רגילים. המשושה הזה למרס מכניס גם אסרטיביות וגם יכולת לקחת פרויקטים קדימה, ובכלל הרבה אנרגיה לתוך היום הזה, וזה לא דבר רע. מה שכן, אנחנו צריכים לשים לב ליחסים שלנו עם נשים אחרות בחיים שלנו, ובכלל לשים לב להיות יותר רגישים, יותר נקביים בהתייחסות שלנו אל הסביבה היום, יותר רכים באופן כללי ופחות זכריים. ועם המשושה הזה למרס, כל זה מקבל יתר סט ומשמעות נוספת. הירח עובר לדלי פחות או יותר בשעה 6:30 בערב, מביא איתו אנרגיות עידן חדשיות, אנרגיות סרברליות, אנרגיות יותר אותנטיות לנו ויותר מתקדמות, וזה נהדר. אבל יש גם 150 מעלות ליופיטר באותו זמן. זה יום שאם אנחנו עושים בו פעילויות או מתכננים בו דברים או פועלים בו, כדאי שנעשה את זה עקב בצד אגודל ובבייבי סטפס, עם הישארות, עם הידבקות לקרקעת המציאות, ולא לעשות דברים באופן גרנדיוזי, לא לתכנן דברים גדול מדי, אלא להישאר בקטנות וליהנות מהדרך. מרקורי, כוכב המחשבות והמילים שלנו, כוכב הניווט שלנו בסביבה, נכנס היום לדגים. הוא עושה את זה במרובע למרס. זה זמן שדיברנו על זה אתמול בתחזית, זמן שמסוכן בכבישים, מסוכן לתאונות, סליחה, גם ורבליות וגם פיזיות. אבל כשמרקורי, שעוזר לנו גם לתכנן את החיים שלנו קדימה ולנווט את עצמנו ביקום, נכנס לדגים, הוא קצת מאבד את עצמו שם. ובכלל בדגים יש עכשיו מקבץ כוכבי מאוד גדול ומאוד חזק ומאוד משפיע, וכולו עומד במולות ליופיטר. אז מה זה בעצם אומר? זה אומר, וזה אני מדבר איתכם על כל החודש הקרוב עכשיו, כן? זה אומר שקודם כל, תכנון ארוך טווח קדימה זה לא הזמן הכי טוב לעשות. המון, אנחנו מושפעים המון מרגש, ולאו דווקא מאובייקטיביות כרגע. אנחנו יכולים להרגיש קצת תלושים, קצת מפוזרים, קצת לגמרי out there. אנחנו יכולים להיות מבולבלים ולשכוח דברים, ואסור לנו לכעוס על עצמנו יותר מדי. מה שקורה עכשיו בעצם בשמיים מסמן את זה שאנחנו קרואים להיכנס פנימה ולעשות תהליך בנבחי נפשנו, להרגיש עוד פעם את הרחם הפנימית שלנו, ולשאול את עצמנו את השאלות החשובות של לאן אני הולך, למה אני הולך לשם, והאם זה באמת מה שאני רוצה או רוצה. אנחנו נמצאים בתהליכים של הוצאה של אנשים ודברים מהחיים שלנו. אנחנו רואים את זה במיוחד בוונוס, בימים הקרובים שנמצאת ב-150 מעלות לאורנוס. משאירים דברים שכבר לא שייכים לאותנטיות ולאמת שלנו מאחור, שכבר לא שייכים לעתיד שלנו מאחור, מפנים מקום לחדש, ואנחנו באמת רואים שאנשים חדשים נכנסים אלינו לתוך החיים. רעיונות חדשים נכנסים אלינו לתוך החיים, ידע חדש שמרחיב לנו את האופקים ועוזר לנו להתפתח ולגדול. אז תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לנו שבת חיובית ונפלאה, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.